שתהיה לו שנה מוצלחת והתחלה חדשה יפה, שיפתח דף חדש וחלק. בשמש שיהיה שגשוג כלכלי ויהיה שלום, שלום באזור ותיירות, כל זה יתגשם לנו, אז הכל יהיה בסדר. וזו התחלה חדשה, שנה חדשה, והתחלה זה דבר מרענן וזה עם הרבה תקווה. למרות שיש לנו הרבה מאוד אתגרים, אבל הציבור שלנו מספיק חזק, מספיק חכם, מספיק חסון. אני מאחלת לשנה חדשה, בריאות שלמה והכל טוב. שנהיה חכמים יותר, ושנחשוב על הדברים שאנחנו מצביעים עליהם. ושילמדו לקלוט יפה את הילדים שלנו המתוקים שחוזרים. שנה טובה לכולם. וכשאפתח את הדלת ואסתכל על הכל, הכל נראה כמו שמיים. שנה טובה, חג שמח לכולם, תהנו מהחג ותהנו מהאוכל, תודה ולהתראות. Have a good wind condition. איזה חג יש עכשיו? איזה? שנה טובה מארץ הצבי. שהגנון החדש ייפתח בעזרת השם ויהיה מקסים וישרת את כל הילדים המתוקים שנולדים בקיבוץ. קליטה חמה לחבר'ה מהחווה. ושיהיו פה הרבה משפחות והרבה ילדים, ודור המשך, זה הכי חשוב. שלום. אני מתבייש? שנה טובה. שבשנה הבאה נלמד יותר לקבל אחד את השני, נלמד יותר להקשיב לדעות של הזולת. תפסיקו לצרוך כל כך הרבה. לא צריך כל כך הרבה לצרוך, צרוך פחות, תרוויחו יותר. שיהיה לנו אחלה שנה, מלאה אור ושמחה, ושיהיה רק בטוב. שנה טובה. שנה טובה כפר בלום. בוא נעשה לחיים. מדהים בקיבוץ, הרבה זמן לא הייתי והייתי פה כל הקיץ. שהטוב שהיה לנו השנה רק יגדיל את עצמו לקראת השנה הבאה. שהמים בירדן המשיכו להיות קרים. אני גם בוגרת, אני גם בגלית. שנה טובה. שנה טובה. Happy New Year. שנה טובה. שיהיה לכולם הרבה בריאות. מזל טוב בשנה החדשה. שיהיו לנו הרבה גידולים טובים, שיהיה לנו חורף גשום. המון כיף, המון אהבה. והרבה הרבה הצלחה והרבה הרבה הזמנות. לכל תושבי כפר בלום באשר הם. תסתכלו בעיניים ותראו. בשם המלון ותאגידי התיירות בכלל, שתהיה שנה טובה.
טובה. שנה טובה לכל בית תרבות. שנה טובה! שנה טובה. בריאה, עשירה, טעימה, שיהיה לנו. חג שמח. מזל טוב. שיהיה שלום, שתהיה מלחמה, שתהיה בריאות, ושתהיה פרנסה, ויהיה כשתגיעו לגיל שלי, של 94, ושיהיה לכם כוח לנחת. זונלה, חמוד.